היי, היום אני הולך לדבר על אפקט הלופר. אפקט הלופר, בניגוד למה שאתם אולי חושבים, הוא לא אפקט שרלוונטי רק לאודיו, זה גם אפקט שיכול לעבוד עם מידי לחלוטין. ובגלל שיש לי כשלים טכניים ואני לא יכול לחבר את הגיטרה שלי ולהדגים לכם בה, אז אנחנו נדגים פשוט עם ערוץ מידי, למרות שאפשר לשים את האפקט הזה גם על ערוץ אודיו. אז לקחתי ערוץ מידי, שמתי עליו את אפקט הלופר, ואני אשים לי פה קלידים שנכנסים ללופר. אתם יכולים לראות שיש סיגנל שיוצא מהלופר, ועכשיו אפשר להתחיל. אז ככה, יש לנו את לחצן ההקלטה, העלאה, נגינה ועצירה, ומתחתיהם יש את הריבוע הגדול הזה, שהוא נקרא Multi-Purpose Transport Button. הוא בעצם כל הלחצנים האלה ביחד בלחיצה אחת, כדי שנוח יהיה להשתמש בלופר, אני פשוט אמפה אותו לפדל הסיסטיין של הקלידים שלי, אני מסמן אותו, לוחץ על הפדל, ועכשיו בלחיצה על הפדל אני יכול להתחיל לעלות דברים. בלחיצה נוספת אנחנו מתחילים את הלופ. כרגע אפשר לראות שהברים פה הם כתומים ומסומן לנו הפלוס, זה סימן שאנחנו במצב של העלאה. לחיצה נוספת על הפדל תעביר אותי למצב נגינה שאני יכול לעלות רעיונות חדשים, אבל לחיצה נוספת על הפדל תחזיר אותי למצב של העלאות ואני אוכל לעלות רעיון נוסף. כמו שאתם רואים, זה מאוד מאוד פשוט והכל אני עושה בלחיצה על הפדל שלי. בעזרת הלחיצה על הפדל אני גם יכול לעשות undo וגם בכלל לבטל את כל התבנית שהייתה לנו כאן ולהתחיל מההתחלה. מתחת ללחצן הגדול נמצא quantization. זה בעצם הערך של הquantize שבו הדברים המוקלטים יהיו בquantize. אני משאיר את זה global, זה לא משנה לי כרגע. יש לנו רקורד ואפשרות לבחור מספר תיבות מוגדר מראש ללופ, אפשר גם להשאיר את זה ב-X שזה ישתנה בהתאם לכמה שננגן. יש לנו את הפלוס והפליי שהם בעצם מה קורה אחרי X התיבות שאני אנגן. הוא ישר ייכנס למצב של העלאות או יחזור למצב של נגינה. Song Control אומר מה יקרה, מה הקשר בין הלופר לשאר השיר, מה הכוונה? כרגע כשמפעילים את הלופר השיר מתחיל. אבל הלופר כרגע לא פועל והשיר ממשיך לרוץ. יכלתי להגדיר start and stop, ואם הייתי עוצר את הלופר, גם השיר היה עוצר. אפשר גם לעשות שלא יהיה ביניהם שום קשר. אני אשאיר את זה על המצב הזה. מתחת יש לנו את הטמפו קונטרול, שזה אומר איך הקצב של הלופר משפיע על הפרויקט. אפשר שלא יהיה ביניהם קשר, אפשר שהוא יעקוב אחרי הטמפו של הפרויקט, ואפשר להיות שהוא יגדיר את הקצב של הפרויקט. כמו שאתם רואים, אנחנו ניגנתי ב-120.36 BPM. Length זה אורך התיבות. כרגע הלופ שלנו הוא שתי תיבות, ואני יכול בעזרת חלקי 2 לעבור לתיב אחת, או כפול 2 להגדיל את אורך הלופ. למה שאני ארצה לעשות את זה? עד עכשיו היה לי רק רעיונות של שתי תיבות, ועכשיו בא לי להוסיף רעיון שהוא ליין של 4 תיבות. זה פשוט מכפיל את הלופ הקיים, ונותן לי אפשרות להקליט ליין של 4 תיבות. או שוב, כמה שאני רוצה, אין שום בעיה. הספיד משנה את הקצב בו הדברים מתנגנים. בעצם סוג של ריפיץ'. והלחצן רוורס הופך את הדברים אחורה. אם עכשיו אני אחליט להוסיף דברים, ועכשיו אני אהפוך בחזרה את העניינים, מה שהוספתי התהפך והליינים הקודמים חזרו להיות ישרים. פידבק זה כמה מתוך הלופ יחזור בכל פעם שנוסיף.
כרגע אתם רואים לראות שזה מושחר, כי כרגע אנחנו לא במצב של פידבק, אני מיד אסביר על המצב הזה, ו-input ל-output זה איך אנחנו שומעים את הלופר, גם פה לא הייתי נוגע הרבה, הייתי משאיר במצב של always, שאר המצבים הם לכל מיני חיוותים מורכבים יותר, שאני לא אגע בהם כרגע. לצורך ההדגמה של הדבר הבא, יש לי פה לופ שהכנתי, עכשיו אנחנו פשוט הולכים לחוות אותו דרך ערוץ נוסף. אנחנו נכניס ערוץ אודיו ונחוות את האודיו שיקבל את האינפורמציה מהלופר וייצא חזרה אל הלופר. השלב הבא אני אכוון אותו שייצא דרך האינסרט של הלופר, אבל אם נקשיב נראה שאנחנו לא שומעים כלום, חשוב להעביר למצב של מוניטור אין. ועכשיו בעצם הלופר נכנס לערוץ האודיו 3 וחוזר חזרה ללופר. מה שזה בעצם מאפשר לנו זה לשים אפקטים ולהעלות אותם לתוך הלופ גם כן. אבל במצב הזה מהר מאוד יכול להיות שאני אעלה את האפקט פעם נוספת ונוספת, וכל פעם שאני אעשה אנחנו מגדילים את הווליום וככה מתקרבים לפידבק. שימו לב שברגע שאני אהיה במצב של אוברדאב, שהריבועים פה יהיו קדומים, אני אוכל לשנות את הפידבק. בעצם הפידבק קובע כמה מהסיגנל של הלופר יוקלט בפעם הבאה כשהוא יחזור ללופר פנימה. בעזרת החיוותים המעניינים האלה אנחנו יכולים בעצם להוסיף מלא אפקטים ולהקליט אותם לתוך הלופר לקבלת אינפורמציה מעניינת יותר. כל מה שנשאר לעשות זה פשוט לשחק עם זה, תשחקו, תהנו, תעשו מלא לופים מגניבים. דבר אחרון שלא ציינתי, אפשר פשוט ללחוץ כאן דרג מי לערוץ אודיו, ואם עכשיו נקשיב לערוץ האודיו ונסתכל, יש לי פה קליפ אודיו שהוא הלופ שלי. באותו האופן, אם ננקה פה את התבנית הקיימת וניקח את לופ התופים ונגרור אותו אל הלופר, עכשיו הוא יכול להוות את הבסיס ללופר שלי. מה הכוונה? אני יכול לנגן עליו. כמו שאתם רואים, אני לא הכי מוצלח בזה, אבל זה הרעיון. מקווה שזה מצא חן בעיניכם. תהנו.